ברוכים הבאים לעולם הקסום של פוקימון, בו כל מי שתפגשו עסוק בלדבר, לחשוב ולפנטז על דבר אחד בלבד, פוקימונים. מאז ומתמיד סדרת משחקי פוקימון הראשית הייתה אקסקלוסיבית לגיימבוי ולדורות ההמשך שלו כמו הנינטנדו DS. אבל הכל השתנה עם Let's Go פיקאצ'ו ופוקימון סורד אנד שילד שיצאו לנינטנדו סוויץ', הקונסולה המושלמת לסדרה המגה פופולרית הזאת. כחלק מחגיגות 25 שנה למשחק המקורי הוכרזו לא פחות מ4 משחקי פוקימון שונים: משחק הצילום, פוקימון סנאפ, הפרי טו פליי מובה פוקימון יונייט, פוקימון ארקיאוס המצופה שיגיע בסוף ינואר ויקח את הסדרה צעד גדול קדימה למחוזות העולם הפתוח, והסיבה לשמה התכנסנו, רימיקים חדשים למשחקי הדור הרביעי של פוקימון, יהלום מבריק / פנינה נוצצת. עלילת המשחק זהה לזו בכל משחק אחר בסדרה. אנו יוצאים למסע להיות אלופי הפוקימון על ידי השגת ניצחונות מול מנהיגי המכונים שונים ברחבי המחוז והבסת אלוף הפוקימונים הנוכחי. למי שחדש לסדרה, מדובר במשחקי RPG עם מערכת לחימה בתורות בעזרת יצורים הנקראים פוקימונים. איך משיגים פוקימונים? הם בכל מקום. בין אם אתם במערך חשוכה, הר מושלג, או שפשוט דרכתם על משבצת דשא איפשהו, אתם תתקלו באחד ממאות היצורים החביבים האלה, וכעת כל מה שנשאר הוא להטיח בהם פוקבול, להתפלל שלא יברחו, והופ, יש לכם חבר / עבד חדש. אכן תחילתה של ידידות / עבדות נפלאה. לכל פוקימון זיקה לאלמנטים מסוימים מהטבע, כמו חשמל, מים, אדמה, אוויר, דשא וכדומה, אותם נרצה לזכור על מנת לקבל יתרון בקרבות מול פוקימונים פראיים ומאמנים יריבים. אז למה הסדרה הזאת כל כך פופולרית? תראו, העובדה שהפוקימונים עצמם מתוקים לא מזיקה. Look at that face. קוש. ואם אי פעם הייתם אספני קלפים, פוגים, חרקים או כפיות מרחבי העולם, אתם כבר יודעים את התשובה. לאסוף זה ממכר, ואין משחק שמדגים את זה יותר טוב מפוקימון. לא במקרה משפט הדגל שהסדרה הוא Gotta catch 'em all, רק עוד אחד. Yes. אז איך הרימיקים החדשים? בתור משחקים, מצוינים. העובדה ששחקתי כבר מעל 100 שעות מדברת בפני עצמה. בתור רימיקים, זה כבר סיפור אחר. ברשותכם, אתחיל עם המגרעות. יהלום פנינה רוקדים ממש על התפר בין רימייק לרימאסטר. מדובר בהעתקים כמעט מושלמים שהמשחק המקורי, למעט מספר תוספות ושדרוג גרפי מאכזב למדי. לעומת רימייקים אחרים שראינו בנינטנדו סוויץ' כמו לינקס אווייקנינג ואפילו פוקימון Let's Go, הרימייק של יהלום ופנינה נאמן למקור באופן מוחלט, מה שמוביל לכמה מהמגרעות הגדולות ביותר של המשחק. משחקי פוקימון אף פעם לא היו ידועים כבעלי גרפיקה עוצרת נשימה, אבל מהרגע שיצאתי מביתו של הגיבור לכפר בו מתחיל המשחק, הופתעתי מרמת ההשקעה הנמוכה בסביבות השונות ובגרפיקת המשחק באופן כללי. המבנים, הטקסטורות והמודלים המרכיבים את העולם מיושנים, סטטיים, ונראים כאילו המפתחים התעלמו מהעובדה שהמשחק רץ על חומרה מתקדמת בהפרש מהמשחק המקורי. בזמן שאנו חוקרים את מחוז זינו, בו מתרחש המשחק, דמות השחקן ושאר הדמויות השונות שנקרות בדרכה מוצגות בגרסת צ'יבי, בדומה ללוק בלינקס אווייקנינג, רק בלי הסגנון והאופי. לשמחתי, ברגע שניכנס לקרב, המודלים יהפכו לפרופורציונליים, הסביבות למפורטות יותר, וגיבורי המשחק האמיתיים, הפוקימונים, ממודלים, מוארים ומונפשים ברמה גבוהה בהפרש מכל דבר אחר במשחק. הגרפיקה היא לא הדוגמה היחידה לחוסר החזון של המפתחת ILCA ביצירת הרימיק. אם שחקתם אי פעם בפוקימון בגיימבוי, אתם מכירים כבר את התנועה המסורבלת של הדמות בתוך הסביבות השונות. כל התקלות באובייקט גורמת לה לעצור במקום. בזמנו זו לא הייתה בעיה גדולה, כי המשחק היה מותאם ללחצני החצים, או הדיפד, אך כיום רובנו רגילים לשלוט בדמות בעזרת הידית האנלוגית, וגם כאן הרימיק סירב להכיר בעידן המודרני, והתוצאה היא תנועתיות מסורבלת מאי פעם, והאופניים שהיו אמורות לעזור לנו להתנהד במהירות ובנוחות בעולם הגדול סובלות מהבעיה הזאת עוד יותר. ואם אתם רוצים שהפוקימון שלכם ילך לצדכם במהלך ההרפתקה, הכינו את עצמכם למופע התנגשויות אינסופי. ישנן עוד מגוון בעיות דומות ברימיק, רובן נובעות מההתעקשות לא לחדש או לשפר כמעט כלום מהמשחק המקורי. בין השנואות עליי ביותר הן תיבות הטקסט הרבות שקופצות מספר פעמים בכל אחד מאלפי הקרבות שנילחם, בהן המשחק מעדכן אותנו שהתחלנו בקרב, שהשתמשנו בתנועה, שהיריב השתמש בתנועה, שהפוקימון שלנו גאה מאוד באיך שהוא חמק מהתנועה של היריב, רגשותיו של היריב לגבי זה שהתחמקו לו מהמכה. תיבות הטקסט האלה פשוט מעריכות את הקרבות פי 3 בזמן ממה שהם צריכים להיות, ויש גם דיליי בין תיבת טקסט לבאה, אז אם חשבתם שלחיצה אינטנסיבית על כפתור A יאפשר לכם לדלג על כל הטקסט במהרה, יש לי חדשות בשבילכם. It's not very effective.
אך למרות הגרפיקה והמכניקות המיושנות, פוקימון פנינה יהלום הוא בין המשחקים הכיפים והממכרים ביותר בסדרה. ורוב הקרדיט שייך לתוספת חדשה ומוצלחת, האנדרגראונד. בשלב מסוים במשחק נקבל את ערכת החוקר, וזו תאפשר לנו לחקור את המבוך התת-קרקעי העצום שמסתתר מתחת לאדמות המחוז, שם נמצא מגוון אדיר של פוקימונים, אוצרות ומכניקות חדשות. האנדרגראונד הוא למעשה רשת אדירה של מערות מחוברות, ביניהן חדרים בעלי אקלים משלהם. נוכל למצוא שם מערות קרח, לבה, מים, דשא ואלמנטים נוספים שנראים טוב יותר מכל מיקום בעולם הראשי. והחלק הכי חזק, בשונה משאר המשחק, כאן אין קרבות רנדומליים, אלא נראה את הפוקימונים מסתובבים ונוכל לצוד בדיוק את אלו שאנחנו מחפשים. בהמשך נוכל להקים מחנה תת-קרקעי ולהציב בו פסלי פוקימונים שישפיעו על סיכויי הפעת פוקימונים ספציפיים ואפילו גרסאות השייני הנחשקות שלהם. למי שלא יודע מה זה שייני, פעם ב-4,000 קרבות עם פוקימון מסוים, יש לכם סיכוי לראות גרסה שלו עם צבע קצת שונה. זה שווה הרבה משהו. את הפסלים נשיג דרך המכניקה השנייה הגדולה באנדרגראונד. מיני גיים חציבה ממכר שכמותו לא נראה מאז שולי הזהב 2. איסוף אוצרות, יהלומים ואבנים נוצצות תמיד היו בין הדברים המספקים ביותר בשבילי במשחקי וידאו, והמיני גיים הזה חדר הישר לאספן הכפייתי החבוי בתוכי. היי, don't judge me! בכדי לחקור את האזור כולו, נצטרך להגיע אליו דרך מיקומים שונים במפת המחוז, חלקם מיקומים שנפתחים רק אחרי שהפכנו לפוקימון צ'אמפ, והרבה מהפוקימונים יופיעו רק אחרי שנסיים לראות את כל 150 הפוקימונים שנמצאים מעל האדמה. אז אני ממליץ לסיים את העלילה של המשחק לפני שאתם מתמסרים לאנדרגראונד לחלוטין. במצטבר יצא שביליתי באנדרגראונד הרבה יותר שעות מבעולם הכללי. זה עד כמה נהניתי ממנו. ולאלו מכם מנוי לנינטנדו אונליין תפתח האופציה לחקור ולחצוב לצד שחקנים אחרים, כמו גם האופציה היקרה מפז להחליף פוקימונים עם שחקנים ברחבי העולם. פיצ'ר נוסף שהתווסף למשחק במהלך 2022 הוא החיבור לפוקימון הום, שיאפשר לכם להעביר פוקימונים מהמשחק הזה למשחקים האחרים וההפך. ישנם מספר אזורים נוספים הנפתחים רק לאחר שתסיימו את העלילה, אותם לא יקלקל לכם, אבל דו שגם הם יציעו שעות רבות של משחק וכמה מהפוקימונים החזקים והנדירים ביותר בפוקימון יהלום ופנינה. שיפורים נוספים לרימיק כוללים את היכולת להשתמש ביכולות ההתניידות, הנקראות HM, מתי שנרצה. במשחקים קודמים, אם היינו נתקלים במחסום כלשהו כמו סלע או נהר שצריך לחצות, היה עלינו להשיג ולהבזר יכולת ספציפית על אחד מהפוקימונים בקבוצה שלנו בכדי להשתמש בה, והפשטת המכניקה הזאת היא בהחלט שינוי מכל טוב. בשורה התחתונה, אחרי מעל 100 שעות ועוד הרבה בדרך, דבר אחד בטוח, סם הפוקימון מספק וממכר מתמיד. עם קרוב ל-500 פוקימונים לראות, לתפוס ולפתח, אזור תת-קרקעי ענקי לחקור וטונות של תוכן אחרי שהם מסיימים את המשחק, יש למעריצים ותיקים וחדשים את המשחק המושלם להעביר איתו את הזמן, עד שפוקימון ארקיאוס המבטיח יצא בינואר הקרוב. זו הייתה ביקורת של גיימי לפוקימון בריליאנט דיימונד שיינינג פרל. מה אתם חשבתם על המשחק? כתבו בתגובות, ואם אתם חדשים, לא לשכוח ללחוץ על הסאב. ביי חברים!